שלום חברים, היום אנחנו נלמד כיצד ליצור גיף וכיצד לערוך וידאו בפוטושופ. קודם כל ניצור מסמך ריק ונלמד לעבוד כאשר אין לנו איזה שהם נכסים מוכנים. אחרי שיש לנו את המסמך ברזולוציה והגודל שאנחנו צריכים, אנחנו נפתח את חנונית הטיימליין. זו החנונית שאיתה אנחנו נעשה את רוב העבודה. שאני ממליץ לעגן אותה בתחתית המסך, אז תתפסו אותה ותגררו אותה למטה עד שיופיע הפס כחול. עכשיו היא מעוגנת. נפתח אותה קצת. יש שני סוגים של ציר זמן שאפשר לעבוד עליהם כאשר עוסקים בוידאו או בגיף. יש ציר זמן של וידאו רגיל ויש ציר זמן לפי אנימציות, לפי פריימים. נעבור על שניהם. קודם כל נכיר את הציר זמן של הוידאו, הטיימליין. אז פשוט אפשר לבחור אותו ולחוץ פה Create Video Timeline. אנחנו נקבל פה ריבוע קטן כזה סגול והברת מחדל של פוטושופ לרוב זה 5 שניות. מה שאנחנו רואים פה בעצם זה את השכבה התחתונה ביותר, לר 0. בואו נקרא לזה דוגמה רקע, תוכלו לראות שזה השתנה פה. ברגע שאני אצור שכבה חדשה, תוכלו לראות שהיא התווספה פה, במקרה הזה היא גם קיבלה 5 שניות, וזה בעצם יקבע מה יהיה אורך הסרטון שלי, או הגיף שאני אצא. אם אני משוך אחד מהשכבות האלה החוצה, אז זה מעריך את הסרטון. בעצם השכבה הארוכה ביותר עם הזמן ארוך ביותר תקבע מאורך של כל הסרטון הכללי. יתרונות העבודה של טיימליין זה שפוטושופ יכול מאוד לעזור באנימציה. אז במקרה הזה פוטושופ עובד בדומה לאפטר אפקטס. נחץ פה על החץ הקטן ויכולים לראות פה את שלושת הפונקציות האלה, Position, Opacity ו-Style. יש לנו כאן את השעוני עצר האלה. שעוני עצר האלה בעצם ייצרו Keyframe, Keyframe זה בעצם התרחשות מסוימת על ציר הזמן. ובעזרת זה נוכל לעבוד. בואו ניצור תוכן מסוים על הקנבס הזה, אני אקח את המברשת שלי, ודאי שהיא 100% מצב נורמל, ופרופיל של עיגול. ניצור פה עיגול. ניתן לשכבה הזאת שם, ברור. שאני מקים את הדבר הזה פה בפינה. ברגע שאני חץ פה על פוזישן, על האייקון הזה של השעון עצר, אז מה שיקרה, אתם יכולים לראות שהופיע פה מין קו קטן כזה, זה אומר שהוא פועל, והופיע נקודת צהובה וגם נקודת צהובה על הציר זמן. זה אומר שהפעלתי פה קי פריים ופוטושופ יזכור שיש פה התרחשות מסוימת. כל דבר שאני אעשה באותה נקודת זמן זה מה שיקלט. בואו נזיז את הציר זמן נגיד שנייה קדימה, אפילו שתי שניות, ואני מקים את האיגור פה. אחרי זה אני אגרור את הציר זמן חזרה נגיד לסוף, ואני אגרור חזרה את האיגור לכאן. מה שפוטושופ עשה עבורנו זה יצר אנימציה של תנועה. ואני נחץ פה על פליי, תוכלו לראות את זה. אז היתרון של עבודה על טיימליין זה שאנחנו בעצם יכולים לעבוד לפי קי פריימים ופוטושופ יעשה את האנימציה הזאת עבורנו. אפשר לעשות כל מיני דברים נחמדים. לדוגמה אני יכול להגדיר פה opacity, שלחצתי עליו. בואו נגרור את זה למרכז. אני אצור פה עכשיו קי פריים חדש. איך ניצור קי פריים חדש? נחץ פה. ונגרור את הידית הזאת עד לפה. ניצור עוד קי פריים. עכשיו אני אחזור אחורה. נבחר את הקיפריים הזה ונוריד פה את השקיפות ל-0. עכשיו תראו איזה יופי, הוא יתחיל מפה, יזוז, ייעלם ואז יחזור חזרה. אם בקיפריים האחרון אני אמקם את הכדור פה, אז מן הסתם האנימציה תהיה ככה. זה ההיגיון של הטיימליין. משהו שחשוב מאוד להבין, פוטושופ תומך אך ורק בפוזישן, אופסיטי וסטייל. סטייל זה בעצם כל האפקטים שאנחנו יכולים לחבר לשכבה פה בחלונית ה-FX. פוטושופ לא תומך בשינוי גודל, אז אם אני חושב וואלה במקום הזה אני רוצה שהכדור שלי גם ילך ויתכווץ ויהיה קטן, זה לא מה שיעבוד, כי אם אני אעשה טרנספורם ואני אקטין אותו, נעשה Enter, עכשיו תראו מה יקרה, בעצם קטן בכל מצב. פוטושופ לא תומך בשינוי גודל. אם אתם צריכים משהו מורכב כמו זה, עדיף לעשות את זה בפריים אנימיישן או באפטר אפקטס שכן תומך בגודל. עכשיו, עוד יתרון של טיימליין זה שאם יש לי איזשהו סרטון, אז אני יכול להביא אותו. אז לדוגמה, פה יש לי סרטון די מצחיק. אוקיי, אז בואו ננסה להביא אותו לתוך הפוטושופ. פשוט אגרור אותו ונזרוק אותו לתוך המסמך. פוטושופ ייקח לו כמה שניות להבין שעשיתי את זה, והוא יתחיל פה לרנדר אותו. הוא נעשה Enter והוא הגיע. עכשיו שימו לב שהוא העריך לנו את ציר הזמן בגלל שהסרטון הזה היה ארוך יותר מהשתי שניות שהגדרתי לשכבת רקע.
וכרגע הוא גם גבוה יותר. אז מן הסתם הוא מסתיר לנו את העיגול שלנו שרץ שם מאחורה. אם אני אשנה את ההיררכיה ביניהם, אז תוכלו להיות שעכשיו העיגול יעלה על הסרטון. אז בצורה כזאת תוכלו גם להביא סרטונים ולערוך אותם, תוכלו גם לקצץ אותם. אם אני אתפוס פה את הקצה שלו ואני אמשוך אותו אחורה וגם את הקצה של הרקע, אז עכשיו סך הכל הסרטון הזה יהיה 5 שניות, כולל הכדור הזה, כולל הרקע והכל, והוא יסתיים. במידה ואני רוצה להפוך את העבודה הזאת לסרטון וידאו, לכו לפייל, אקספורט, ותבחרו פה רנדר וידאו. פה אתם נותנים לזה את השם שאתם רוצים. ואחרי זה פה יש לכם כל מיני אפשרויות קידוד. אני לרוב משאיר את זה על אדובי מדיה אנקודר, ופורמט של H264 זה פורמט של HD די חברותי. בואו נעשה רנדר. מהירות הרנדר תלויה בכרטיס מסך שלכם, מאבד כל המשתנים האלה. הנה הסרטון שיצרנו. אז הנה הכדור. זה הרעיון של הטיימליין. בואו נראה מה זה עכשיו frame animation. אני אצור פה מסמך חדש, והפעם במקום timeline אני אבחר פה frame ונעשה create. כששימו לב שאין יותר ציר זמן, יש לי פשוט פה frame אחד. אז הרעיון פה שהאנימציות נעשות בפריימים, זה מאוד רלוונטי לגיפים קצרים ונחמדים, באנרים של פרסומת, כל מיני דברים כאלה. אז בעצם כל שכבה או כל קבוצה של שכבות יכולות לתפקד בתור frame. בואו ניצור פה שכבה חדשה ואני אצור פה גול. זה יהיה הפריים הראשון שלי. עכשיו ברגע שאני אחץ פה על האייקון הקטן הזה של, שנראה בדיוק כמו האייקון של שכבה חדשה, הוא ייצר בעצם פריים חדש. יש לי שני פריימים שהם זהים. חשוב לראות על איזה פריים אתם עובדים. הפריים הזה כרגע מסומן. אם אני אזיז אותו לפה, אז תראו לנו שבפריים אחד הוא פה, פריים 2 הוא כאן. ובפריים השלישי אני יכול להחזיר אותו לדוגמה לאמצע, ובפריים הרביעי אני אשים אותו פה. עכשיו יש לי שלושה פריים, 1, 2, 3. המספר פה למטה קובע בעצם את משך הניגון של כל פריים. כרגע מ-0, אם אני אחץ פליי, צריכים לראות שזה ממש מהיר, ואם אני אבחר פה forever, אז הוא יתנגן אינסוף, ופשוט ירוץ בלופ אינסופי, כזה מאוד מהיר. אם אני אחץ על חץ הקטן, אני אקבל פה זמנים. אני יכול גם לאורך את כל הארבע פריימים במקביל, פשוט מחזיקים shift, מסמנים את כולם, ועכשיו אני יכול לבחור נגיד חצי שנייה. בואו נעשה פליי, אז כל פריים עכשיו מתנגן במהירות של חצי שנייה. אם אני יורד את זה ל-0.2, אז 0.2 שניות. עכשיו, למה התכוונתי מקודם כשאמרתי שאם אני רוצה ליצור איזושהי אנימציה, אז אפשר להשתמש בפריים אנימיישן ולא בטיימליין. בוא נעיף את שני הפריימים האמצעים לפח. ומה שנעשה זה דבר כזה. פריים הראשון, אני רוצה את השכבה שלי פה. ובפריים השני, אז זאת השכבה שלי כאן. עכשיו, אני לא באמת יכול לעשות טרנספורמציה, כי אם אני אעשה טרנספורם לאחד, זה מן הסתם משפיע על השני, זה עדיין אותה שכבה. אז הנה הקטע המגניב. מה שאני אעשה במקרה הזה, אני פשוט אשכפל את השכבה הזאת, נעלים את העין פה, ונגדיל אותה. אני אקפוץ לפריים הראשון, לפריים הראשון יש כרגע שתי שכבות פעילות. אני אחבא פה. אז תראו בעצם את התנאי שיצרנו פה. לפריים הראשון יש את שכבת Layer 1 שהיא פעילה, ולפריים השני יש את שכבת Layer 2 פעילה. זה 1, זה 2. שתי שכבות נפרדות שבכל פריים הן פועלות בנפרד. הרקע תמיד פעיל. איך אני אצור אנימציה ביניהם? ובכן אתם מסמנים את שניהם ולוחצים פה על האייקון הזה שנראה כמו מין כדור כזה באנימציה. בעצם Twin זה מונח מעולם של Flash. בואו נלחץ על זה. ושאלתי כמה פריימים אני רוצה ליצור בין Level. אני אגיד לו 5. זה אוקיי, ותראו איזה יופי, הוא יצר עבורי איזושהי מין אנימציה מעניינת. כמובן שככל שאני אזרוק שם יותר פריימים, יצא יותר מעניין. בואו נזרוק נגיד 30, ואני רוצה להגיד לו שהוא יעשה רק עניין של opacity, רק שקיפות, שזה כאילו ילך ויגדל. זה 30 פריימים, זה אוקיי. תוכלו לראות מה הוא יצר פה. בואו נסמן את הראשון. אני למען האמת רוצה שזה יתנגן ממש מהר. נסמן את כל הפריימים, נעשה 0.1. ונעשה ניגון. זה מה שפוטושופ הצליח לעשות.
לא בדיוק גדל, זה יותר מופיע מאשר גדל. אבל פוטושופ לא מושלם בקטעים האלה. בואו ננסה לעשות טווין עם פוזישן, נראה מה יקרה. למען האמת לא קורה, אבל הוא לא באמת גדל, הוא פשוט זז, ואז מופיע עיגול גדול. אז כל מה שקשור לגודל, יותר קל להשיג את התוצאות האלה באפטר אפקט, מאשר בפוטושופ. אבל ככה אפשר ליצור אנימציות בסיסיות. למה זה כן שימושי, לדוגמה, בוא נעשה פה בפריים מספר 1, אני אעשה פה שכבה, ונכתוב מבצע. אוקיי, ניצור. פריים 2, אני אשכפל את השכבה הזאת, ונכתוב חיסול מלאי לדוגמה. אם יצרתם שכבה חדשה כאשר אתם נמצאים בפריים שני, תמיד תחזרו לפריים הראשון ותוודאו שאין לכם במקרה שתי שכבות פעילות, זה קורה. אז נעשה ככה, בשכבה הזו, בפריים הראשון אני רוצה את מבצע, ובפריים השני אני רוצה את חיסול מלאי. יש לי 1, 2, זה נחמד. עכשיו אני אעשה כל אחד מהם שיופיע 0.2 שניות, אז הניגון יראה ככה, מבצע, חיסול מלאי. בוא נעשה זה קצת יותר איטי, נגיד שנייה. וככה הם ירוצו בלופ אינסופי. כמובן שאפשר לעצב את זה, להוסיף עוד קצת צבעים ותמונות וזה יראה יותר מעניין. בואו נראה איך לעבוד בקבוצות. אז אני אעיף את הפריים השני, לא צריך אותו, ונתחיל פה מחדש. יש לי פה תמונה של BMW, אני אגדיל אותה נגיד. בואו נעשה דבר כזה, אני אעשה אותה מטושטשת, נלך לפילטר, גאוז'ן בלור, נעשה נגיד 30, אוקיי. את הטקסט של המבצע נעשה אותו בלבן נגיד, אני אביא אפילו איזה פונט סימפטי. קול. עכשיו, אני אצור פה פריים חדש, הוא אוטומטית ישכפל את מה שכבר יש פה. ועכשיו, מה שנעשה זה דבר כזה. את שניהם אני ארוס פה בתיקייה, אני אקרא להם פריים אחד. זה ישפיע כמובן על שני הפריימים, זה לא משנה. פריים השני, פשוט תחבא את זה. בוא נסור אותי קיה, אז זה פריים 2. נכנס לי פה את החיסול מלאי. נשכפל את ה-BMW ואני רוצה להביא אותה גם לפה. ואת הטשטוש הזה אני אעיף. בוא נעשה את החיסול מלאי הזה גם בלבן. נוסיף קצת צל. כן, חשוב לוודא בפריים ראשון שהתיקייה הזאת היא לא פעילה. יש לנו מבצע, ואחרי זה חיסול מלאי. בואו נעשה אפילו עוד משהו נחמד. נשכפל פה, זה יהיה BMW1, זה יהיה BMW בלור. נשכפל אותו, נביא אותו לכאן. יפה. ומה שאני אעשה עכשיו, אני אסתיר רק קטע מסוים מהמכונית הזאת, אז נוסיף פה מסכה, ועם הפוליגון, נמלא את המסכה הזו בצבע שחור. אז אני אבדה ששחור זה צבע ראשי, Alt Backspace, זהו סטאר. זה יהיה מטושטש, וזה בעצם יציג את השכבה שמתחת. אז עכשיו יש לו שני פריימים, 1, 2. אז זה נגיד, דוגמה לבאנר, כל פריים מתנגן שתי שניות והשיטת עבודה פה זה שבעצם כל פריים יש לו תיקייה, אז מאוד נוח לעקוב אחרי זה. בפריים השני אני עובד בתוך התיקייה הזאת, בפריים ראשון אני עובד בתוך התיקייה הזאת, ופשוט לוודא שבכל פריים העין של התיקייה האחרת לא דולקת. אוקיי, אני מחק את זה, נחזיר את חלונית השכבות שלי למקום שלה. אוקיי, חזרנו לקטע, אז אני מחק פה את הוידאו ואת העיגול, נשאר רק עם הרקע. עכשיו נגיד, ואני רוצה להביא איזשהו גיף שכבר קיים. אז לדוגמה, יש לי פה את הגיף הזה של האולטרסאונד, אני רוצה להכניס אותו לפוטושופ ולהתחיל לעבוד איתו. עכשיו, אם אני אפתח את הגיף הזה,
אתם לא שנפתח בתור frame animation, יש לו פה מלא פריימים. אתן לו רגע להתרענן. אז במקרה כזה אני לא יכול להביא את זה לתוך timeline animation, כי פשוט זה לא יעבוד, זה סוג אחר של אנימציה. אז מה שאני ממליץ לעשות זה לפתוח את הגיף הזה, לרנדר אותו לוידאו, ואז להביא אותו לתוך ה-timeline animation. עוד יתרון של timeline animation זה שאני יכול להוסיף adjustment layers ועוד כל מיני דברים, פשוט הרבה יותר נוח מאשר לעבוד, תראו, עם כל הפריימים האלה, שזה די מסורבל. אז אני אכפה ל-file, export, render video, נבחר את השולחן עבודה שלי, זה אוקיי, רנדר, וניתן לו לרוץ עם הרנדר הזה. הנה הבייבי, בוא נזרוק אותו פה פנימה, ויתחילים לדעת שהופיע. עכשיו שימו לב איפה הופיע, הופיע בדיוק מתי שהניגון של הרקע הסתיים. למה? כי הקו של הציר זמן ישב פה. אז אם אני מקם אותו פה בהתחלה, ואני אזרוק פה עכשיו את הוידאו, יתחילים לראות שהוא התחיל מפה. זה לא קריטי, כי בכל מקרה יתחילים לגרור אותו ולמקם אותו איפה שאתם רוצים. אז בואו נמשוך גם את הרקע עד הסוף. נצבע את הרקע בשחור. ועכשיו יש לי פה את הבייבי הזה. ומה שמגניב שאני יכול למקם אותו, לעשות איתו מה שבא לי. עכשיו, אם אני רוצה להסתיר פה דברים מסוימים, אין שום בעיה פשוט להוסיף עליו מסכה. ובשביל למחוק דברים, זה בסדר גמור, זה יעבוד, זה עובד כמו שכבה רגילה. אם אני רוצה להוסיף adjustments, אין שום בעיה, בוא נלך פה ל-adjustments, ונוסיף adjustment. אז אני אוסיף נגיד use saturation, נדליק את ה-colorize, נעלה קצת הסטורציה. נבהיר פה קצת. עכשיו אם אני לא רוצה להשפיע על הרקע, כמו שקורה פה, פשוט אפילו את הקליפי מסק, את הכפתור הזה, ואז נשפיע רק על הבייבי. במקרה הזה כן די, זה צווה הכל. פה פשוט נמקם שזה לא ישפיע על הגוונים השחורים. ואז אני גם לא אצטרך את הקליפי מסק. אפשר לעשות איזה צבע שאתם רוצים, ולהמשיך לעבוד וליצור איזה טקסטים, מה שאתם רוצים, ובסופו של דבר יש לכם אנימציה כזאת. את זה אפשר גם לייצא לגיף, אין שום בעיה. אותו דבר כמו שמייצאים לוידאו, רק במקום לבחור רנדר וידאו, נבחר פה ספר ווב לגאסי. ונבחר פה בפורמט גיף. פוטושופ יבצע רנדר מהיר. בוא נקטין את זה קצת. ופה למטה looping options, אני ממליץ להפעיל את זה לפוראבר, אחרת הגיף הזה יתנגן פעם אחת. אתם יכולים כבר פה לתת תצוגה מקדימה, לראות איך זה נראה, אפילו ללחוץ פה על הגלובוס הקטן הזה, בעצם לא על הגלובוס, סליחה, על הפריוויו, וזה יפתח עבורכם את הגיף הזה בתוך הדפדפן, שמוגדל פה ברירת מחדל בפוטושופ, ותוכלו לראות איך זה עובד. פה אתם יכולים לטעון דפדפנים אחרים, אז למי שיודע איפה ההתקנה של חום, תוכלו למשוך את זה. כל מקרה, פריוויו, אחרי שזה מוכן, תעשו סייב, תבחרו איפה, נבחר נגיד שולחן עבודה, נעשה סייב, הוא יחשוב רגע. בואו נחזור לכרום. אז נפתח את הגיף הזה, ואתם לראות איך הוא עובד. זה כל הקטע של פוטושופ בכל מה שקשור לעריכות של וידאו ויצירה של גיפים קצר. בהצלחה לכולם.